קוניצ'י ואתם דאצ'ים, זמן הכי אהוב עליי. פתיחת קופסה. רק שתדעו, זה חודש אוקטובר, שזה אומר הלווין. דווקא זה יושב, מה זה טוב? יואו, זה דבר הזוי. יש לזה מה, ריח מוזר. היה לי כזה של גיישה כזה. וגם לא היה ריח מוזר. אני רואה פה משהו של סלמון של פנוס פה. מה זה? מה זה? מה זה? זה לא זה מהמם. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? קיבלתי סלמון ונוס פה הר... קיבלתי מין סוג של בוסם לשיער. יש פה כמה. וואה, זה נהדר. כשאני אעשה, נגיד, תספורת או תסרוקת, ואני רוצה שזה יריח עדין כזה. ולא חזק ליום-יום. נפלא, נפלא, אני מתה על זה. ריח הדין, כתוב איזה ריח זה? נו, פשוט סלמון. רון מגיע, בוא נראה את התגובה שלו. יפה עליי? Yeah, I like it. Yeah? יושב טוב, נכון? כן, נראה מגניב. נכון? כן. אני נראית שפוקי. Happy spooky. כן. אוקיי. את נראית כמו happy spooky. Happy spooky. זה! שקיבלתי שפתון של חברת sweet sweet. אני מכירה את החברה הזאת, ישר זיהיתי את זה. זה פשוט חברה מתוקה ומדהימה, אני ממש אוהבת אותה. פעם שעברה גם קיבלתי איזה מוצר שלה. אני לא זוכרת מה זה היה. תפתח. בגלל כל החומר הזה, הכל מחליק לי. הנה, נפתח. זה בא באריזות כאלה, מהממות וחמודות, קוואיות. יול, קיבלתי ליפ גלוס מראה, מראה. אוקיי, ליפ גלוס מושלם, מדהים, ורוד עדין. הוא כזה מתוק, הוא מרגיש נהדר על השפתיים. וככה הוא נראה כמו, לא יודעת, משקיע מתוק כזה. הוא נראה צבע מהמם גם. הגוון שלו נורא נורא יפה. הוא ליפ גלוס עדין, שקוף כזה, מתוקי, מושלם בשבילי. המוצר האחרון החביב, שזה זה, אני מנחשת שזה משהו של סאקורה, שזה פריחת הדובדבן. בוא נפתח. זה בא באריזות כאלה. ויש לו נוזל בפנים. בוא נראה מה זה. מה זה הדבר הזה? שמפו? לא, זה לא מרגיש משהו טוב. קוראים לזה פרופליינס סאקורה מאפווש. קיבלתי מי פנים. לא מי פנים. קיבלתי מי פה. וריח של סאקורה. אומייגאד. הכנתי לעצמי קערה. ומי פה בטעם סקורה, שזה אומר פריחת הדובדבן, מי שלא מבין. אוקיי, אז כנראה משהו ששמים בתיק ויהיה לי שימושי לעבודה, אז לרוויה. סתם לא שותים את זה חבר'ה, רק בתוך הפה ויורקים. אוקיי, אני רגילה להשתמש בליסטרינג שיש לו ריח וטעם מנטה חזק ששורף לי את הפה. לזה יש ממש ריח עדין, קצת מנטי, קצת מנטה כזאת, קצת, ודווקא נורא נורא מרענן. זה לא מרגיש שזה שורף לי את הפה. אני נורא אהבתי את זה. נורא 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 אהבתי את זה. ממש נחמד. אני אלך לשתף את זה אחרי זה. וואו, זה דווקא מוצר מגניב. אני נורא אהבתי שזה בא בשקיות קטנות כאלה. זה שימושי לי לתיק, לעבודה. פשוט מושלם, אני אשים את זה בלוקר שלי. יו, זה מדהים. גם לבית ספר, לעבודה, לצבא, לסטודנט שלומד ועובד כל היום. זה מושלם. אני נורא אהבתי את זה. זה עדיין מרענן כזה, נעים. איזה יופי, איזה דברים גאונים פה ממציאים. נראה לי שזה קיים במקומות אחרים בעולם, אבל זה סאקורה. אין איזה ריח חזק של פרח או משהו כזה, זה ממש עדין, דובדבני אפילו הייתי אומרת. וזה אותו מדאצ'י, מקווה שנהניתם מסרטון של שטיפת הפה שלי.
והמסכה הזאת, אני חושבת שהיא מדהימה. ואל תשכחו, קישורים בתיבת המידע, מי שרוצה להשיג את הקופסה הזאת, קוד הנחה בשבילכם. ואם אתם אוהבים פתיחות קופסה, יש לי המון המון סרטונים. גם אם אתם רוצים לראות רק את הפתיחת קופסת הזאת, יש לי פלייליסט, רק פתיחת קופסה של No Makeup No Life. אז לכו תצפו בזה, וגם בשאר הסרטונים שלי, שתפו ותעשו לייק. ונתראה בסרטון הבא. מתנה.